נו תן את הכדור כבר יא ליצן. קבל אחי. סנוקה קבלי איזה טאץ'. סניף קבל הכנה לגול. אימא'לה איזה וולה זה הולך להיות באמא שלי, אני מתרגש. זה מה שנקרא ציון 3. שום בלה שום בלה שום בלה שום בלה שום. וואי ברכה לי זה אוקטבה. נו זה קיים שאני שר שיר על שום שבלה שום. תגיד סנופקין, באופן כללי מה אתה חושב עליי? דבר דוגרי, לא נעלב, אבל קח בחשבון שיש לי נטיות אובדניות אחי. אתה יודע מה? אני אעשה לך מבחן אופי. אם אתה רואה עכשיו בן אדם שהולך ברחוב ונופל לו 500,000 שקל מהכיס והוא לא רע, אתה לוקח את הכסף או מחזיר? לוקח קל, ושיגיד תודה אם אני אשאיר לו איזה 40 שקל ככה למונית הביתה. נו אתה רואה? אתה בן אדם חרא, גנב וחמור. על הבן אדם חרא אני זורם איתך גם על הגנב, סבבה, אבל מה קשור חמור? כי איך יכול להיות 500,000 שקל בכיס יא חמור? כן איזה חוסר חוכמה מצידי. סנופקין, למה אתה הולך רק עם בחורות שטעמו אותם כבר אחי? אח שלי אין היום כבר בתולות, הרגליים נפתחות מהר מדי. אחי אני אומר לך, אני יושב על זבוב. יאללה, תרשום עוד זבוב זל. שב תירגע כבר יא פסיכי, שב. חופשי פיראקטיבי. תגידי סנופקין, מה יכול להרגיע אותי אחד כמוני אני? אחד כמוך מרגיעים רק עם מרק ריטלין. כל דבר אחר יפגע במוצר. טוב עזוב עכשיו שטויות, מה השאיפות שלך בחיים? וואלה נכון להרגע השאיפות שלי קצת דלילות, אבל... רגע מה אין איזה קורס בשאפתנות? יא מפגר, תגיד לי רגע, לא נהיה לך משעמם בעמק? איזה שיעמום באמא שלי, אפילו הזבובים מורידים לעצמם את הכנפיים. איזה חמור. אתה לא רוצה להפסיק לקרוא לי חמור? אח שלי אני קורא לילד בשמו. לך יא פנים חלולות מיופי, לך. אורגינל עכשיו מומין, אתה אוהב אותי? אחי, האווירה הזאת והשאלה הזאת לא מתאימים ביחד. מה אתה רוצה לתקוע אותי? מה אתה מחבל? מה אתה רוצה להתפוצץ עליי מטען רגשי? וואלה באמא שלי יש דברים שנולדים איתם.